זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם קצת באיחור, עמודים, אמורים ללמוד עמודים קוף פי ח' קוף צעדי. אנחנו נמצאים בקוף פי וב, יחל הרביעי יחל הזכות, מאמר חדש, עמוד תף קוף צעדי דלת. יחל הרביעה, יחל הדעת דיקות שברוך ישתה מודה, שולטני בערה בגיני, ודאי הוא יחל הדקה עם אלמנט הרוחוי דהורייטה. דאי יחל היקרית זכות, דווי דנו כל דינין דלמה, וכל זר חריין וכל חובים, וכל עונשין, וכל אגר תו, לעינון דנטרה פיגוד דהורייטה. תף קוף צעדי דלת. היכל הרביעי, היכל זה הקדוש ברוך הוא נודע ממשלתו בארץ על ידו, וזהו היכל העומד לשמור דרכי התורה. היכל זה נקרא זכות, שבו נידונים כל דיני העולם ובו כל הזכויות וכל החובות וכל האנשים וכל שכר טוב לאלו השומרים מצוות התורה. אז אנחנו רואים שבו, בהיכל הזה, זה היכל שבו יש את הדינים, את המשפט, אפשר לקרוא לו היכל המשפט. שם מייצרים את הדין, מה יקרה עם האדם. אם לטוב, אם לרע. תף קוף צד יהי. תף קוף צד יהי. החל דה לזכות משניה מכל שאר החלין. והיכלה כלילן בארבע היכלין. שניין דה מן דה, וכולו חד היכלה. והיכלה דה יתרוך החדה, דה יקרה זכות כל. והיכלה דה יקרה על שמה, זכות. והיהי הוא כל. ואחה עידנו כל דינין דה אלמה, והיהי הוא רזה דכתיב, וכל זוהם בכל יום. היכלה רבי, היכל זה הקדוש ברוך הוא נודע ממשלתו בארץ, סליחה, היכל זה זכות משונה מכל שאר היכלות. הוא משונה, אז הוא הכלל. אז גם כל הפרטים שבו משונים זה מזה. הוא אומר שהיכל זה כלולים בו ארבע היכלות המשונים זה מזה, וכולם הם היכל אחד. בהיכל זה יש רוח אחת שנקרא זכות כל. בהיכל זה נקרא על שמו זכות. וזהו כל, שכאן נידונים כל דיני העולם. אנחנו למדנו ב-13 המידות, כל רחום וחנון, ערך אפיים רב חסד, מי"ג מידות הרחמים. והנה כאן, מופיע לנו המושג כל בצורה של דין, מסוד ו... כל זועם בכל יום. אז באמת המילה כל, כשהיא באה לבד, היא דין. כשהיא באה במסגרת רחום וחנון, אז היא רחמים. אבל באופן רגיל היא דין. גם ב-13 המידות, זה בית מצרי הזקן, כל, שם בחינת דין, שם גם נקראים צמצום א'. תף קוף צדי וב. תף קוף צדי וב. דלת איכלין, דלת אילין דיינון ואיכל הדה. דלת גומין דה. כולו כלילן דה בדה. וכולו חד איכלה ויקרי זכותה. ארבע איכלין אילין. אית לאו פתחין. חד ממנה אילה.
דקיימה לבר לפתחה, קדמה, דייחלה, דה. סן, סניקה שמה, ועל שמה, דה. אית ממנה אחר לסיטרה אחר דיסמאלה, דנטיל, דינין, באו איכלה דילה, להתארה למבד בעלמה, ובגין דנטין מיני יקרה על שמה, סן, סן סניקה. ויהיו שליט על ההוא אסקרה דרבי. ארבעה היכלות. ארבעה היכלות אלו, שהם בהיכל זה, זה, לפני מזה. כולם כלולים זה בזה, וכולם היכל אחד, ונקרא זכות. ארבעה היכלות אלו, יש להם פתחים. ממונה אחד עליון העומד בחוץ לפתח הראשון של חל זה שמו סנסניקה. ועל שם הזה סנסניקה יש ממונה אחר לצד האחר שבשמאל, שלוקח דינים מסנסניקה אל ההיכל שלו להתעורר ולעשות דינים בעולם. ומשום שהוא לוקח ממנו, ולמדנו לו פעם שהנקבה נקראת על שם הזכר. אז גם כאן, הוא לוקח דינים, ולכן גם הוא נקרא סנסניה על שמו. והוא שולט על אסכרה, ההוא ששולט על תינוקות. דהיינו, שממית אותם בשנתם. אז מה לימד אותנו כאן? אחר שלימד אותנו שהיכל הזכות הוא היכל המשפט, אמר שיש ארבע היכלות וכל אחד משונה מאחר. היכל הראשון, סנסניקה, עליו יש ממונה שנותן להיכל הזה שהוא דן כדי לעשות דינים בעולם. הדינים האלה, אם הם באים מהיכל הזכות, מצד האמת, אז הם לטובת האדם. מכיוון שהם באים לתקנו. תו קוף צד איזיין. תו קוף צד איזיין. והי ממנה אלה סנסניקה, קד נטיל דינה. אחרי זה לינון ממנה דקאי מין על תריסר פתחין. ואינון כרוזין, דמחרזי כל אינון דינין, דידנו מאחל הדסכות הדה. וממונה זה העליון העומד מחוץ לפתח הראשון, שבאחל זה נקרא סנסניקה. כשמקבל דין, מכריז לאלו, הממונים העומדים ביוד בית פתחים של אחל זה. והם הקרוזים שמכריזים על כל אלו הדינים שנידונים בהיכל הזכות הזה. תו קוף צדיחת. תו קוף צדיחת. רוח הדד הנטיל קולה, דיקרי זכות קל, דקאמרן. קולה קליל בה. מיני נפקו שווין נאורין נציצין, וחולו בעיגול הקיימה, וגין לאחז הדה ודה, דלה התכסה דה מנדה. כל זכיין וכל אנשין, וכל דינין, כמי עיכולו נאורין, אילין קיימין. רוח הזה, שלוקח הכל שנקרא זכות, כל, שאמרנו, שזה רוח ששייך לכל ההיכל. הכל כלול בו. ממנו יוצאים 70 אורות מתנוצצים,
וכולם עומדים בעיגול. כדי שיראו זה את זה, ושלא יתכסו זה מזה. אם הם עומדים זה למעלה, זה למעלה, למעלה מזה, או זה בתוך זה, אז חלק יהיו מסתרים. אז הוא אומר שהם עומדים בעיגול, כדי שיראו זה את זה ושלא יתכסו זה מזה, וכל הזכויות וכל העונשים וכל הדינים עומדים לפני כל האורות האלו. כך נעשה הדין כראוי, שרואים את הכל ושום דבר לא נסתר. מעניין, צריך לעמוד בעיגול כדי לראות את כל הדינים וגם את כל הזכויות. כי ברגע ששמים אותם מראש לפני הדין, במעלה מטה או ימין או שמאל, אז לא רואים את השווה ביניהם. כמו שאמר בתלמוד עשר ספירות, חלק א' בעל הסולם, שתמונת העיגול היא תמונה שלמה, כי היא באה מסוד הבחירה ביתר דביקות. תן שם הרבש משל, כשיושבים סביב שולחן עגול, אין עליון ותחתון, אלא כולם שווים. תו קוף צדיתת. תו קוף צדיתת. מיני יונף כיתרי נאורין, לקיימי, קמי הוא תדיר, ואילין אי נאורין, ותרי נאורין דקיימי קמיהו, קמי הוא. אילון לגו באמצעית הדאכלה, ועל רז הדאכלה דכתיב, שררך אגן השר, על יחסר המזג. מהם, מעין האורות, יוצאים בית אורות. שעומדים לפני עין האורות, תמיד. ואלו עין אורות ובית אורות העומדים לפניהם, הם בפנים באמצע האחד. ועל סוד האחד הזה כתוב, שר ערכה, אגן השר, על יחסר המזג. כי כאן מתמזגים, בואו נעמוד קוף פחת, החובות והזכויות. מה הוא רוצה להגיד? אוקיי, תפרש. תפרש. לקבל אילון נפקי שווין וטרי נאורין אחרנין מסתרה דימינה, ושווין וטרי נאורין אחרנין מסתרה דשמאלה. ואילן קדמי אינון פנימאי לגו באמצעית הדאכלה. לקמי נאורין אילן, אלין, כל זכבן וכל חובין להידקה. כל עובדין דאלמה מילן פנימאי נפקי. השתכחו כל נאורין דנפקי מרוך הדיילה, מעתן ושיט, שרי נאורין, וחולאו כלילן ברוך הדה. כנגד עין בית אורות אלו, שאמרנו שיש 70 שיוצאים מהממונה הראשי, ועוד שתיים, שתי אורות כנגדם, זה עין בית אורות. אז כנגד עין בית אורות אלו, יוצאים עין בית אחרים מצד ימין, ועין בית אחרים מצד שמאל. ואלו עין בית הראשונים, הם פנימיים, בפנים באמצע האחד. לפני האורות האלו הפנימיים באים כל הזכויות וכל החובות להיטהר. כל המעשים שבעולם יוצאים הם אלו עין בית האורות הפנימיים.
נמצא שכל האורות היוצאים מרוח העליון הזה, שנקרא זכות כל, הם רש יוד וו אורות. למה רש יוד וו? אומר שהם ג' פעמים הרבה הם ראו, וכולם כלולים ברוח הזה. תפרש א', אינון טרי נאורין דקיימי קמי אינון שוויין. אינון סעדה סעדותה תדיר, אחד ויפית כעדינה דסחו עוד החובה. אילן שוויין אינון גזוין גזרי ודיינין דינין, וכל דינין דאלמה הן לטב הן לביש, אך היו.